אנחנו מציגים כאן מוצר של חברת בקו מגרמניה, שהוא מנקז מים חכם שמיועד לתחנות אוויר דחוס, בכדי למנוע עיבוד אוויר דחוס ולנקז מי עיבוי בלבד, וכך לחסוך באנרגיה, בהוצאות תפעול ותחזוק המדחס, וגם שקט תעשייתי. אנחנו עושים פתרונות של התייעלות אנרגטית בארגונים מסחריים ותעשייתיים שהם צרכני אנרגיה משמעותיים בנושא של חימום ובנושא של קירור. אנחנו בסך הכל בעשרות של ארגונים שכבר התקנו מערכות, מראים חסכון ניכר של עשרות של אחוזים. חברת ברן היא חברה שמנהלת פרויקטים, חברת הנדסה הגדולה בארץ. לנו יש את הצוות גז טבעי הגדול ביותר בארץ. אנחנו שמחים להשתתף פה בתערוכה. אנחנו חברת גרינגו, חברה שהגיעה מהמגזר המוניציפלי, מכל העיריות והרשויות בארץ, אל המגזר התעשייתי. ואנחנו מציעים את הידע והניסיון שלנו בניהול של פרויקטים, בשילוב של ייעוץ ושל עבודת שטח, לעשות גם פרויקטים של התייעלות אנרגטית וגם פרויקטים של ייצור אנרגיה במפעלים ובתעשייה. מה לגבי העלייה במחירי הגז שקורית היום? האם זה משנה את התוכניות העסקיות של מפעלים? האם מתייחסים לזה אחרת? לעניות דעתי זה לא משנה, כי החזר ההשקעה של הסבה לגז טבעי מחזיר את עצמו תוך שנים ספורות מאוד, ולכן השינוי של אפילו 20-30 אחוז הוא לא משמעותי. אז מה, זה ייקח עוד חודשיים, עוד שלושה חודשים, ארבעה חודשים עד שזה יחזיר את עצמו? יחסית זה מונחים מאוד זניחים. פרויקטי הסבה של גז טבעי זה אחד הפרויקטים הכי, מהסוגי פרויקטים הכי כלכליים שיש בארץ היום. אנחנו מומחים בניהול אנרגיה, חברה יצרנית שמייצרים טכנולוגיות להפחתת פליטות גזי חממה ולהתייעלות אנרגטית. אנחנו מבצעים סקרי אנרגיה, שלאחרם אנחנו מבצעים את הפרויקט עצמו. מאוד מאמינים בהתייעלות אנרגטית, וכל תהליך מתחיל ונגמר גם בניטור, אז בחרנו להציג פה ספציפית בכנס את מערכת ניהול האנרגיה, שמעשה מערכת ניטור חכמה. המיסרגז זו חברה שמטפלת היום בנושא האנרגיה על כל הרבדים שלה, והחלק הכי מעניין זה מה שאנחנו עושים היום בנושא הגז הטבעי. אנחנו מעורבים ברשת החלוקה של הגז הטבעי באזור הדרום והנגב, מעורבים בכל נושא הסבות, מעורבים מאוד בנושא הספקת הגז הטבעי. Really nice conference. I heard that it's the first time that you make a conference just only for the energy efficiency topic, and as a exhibitor in as well as a visitor, I really impressed about the conference itself.